פרק כף. ויברח דוד מן היות ברמה, ויבוא ויאמר לפני יהונתן, מה עשיתי, מה עווני ומה חטאתי לפני אביך, כי מבקש את נפשי? ויאמר לו, חלילה לא תמות, הנה לא יעשה אבי דבר גדול או דבר קטון, ולא יגלה את אוזני, ומדוע יסתיר אבי ממני את הדבר הזה, אין זאת. וישבע עוד דוד ויאמר, ידוע ידע אביך, כי מצאתי חן בעיניך, ויאמר, אל ידע זאת יהונתן פן יעצב. ואולם, חי אדוני וחי נפשך, כי חפשע בני ובן המוות. ויאמר יהונתן אל דוד, מה תאמר נפשך ואעשה לך? ויאמר דוד אל יהונתן, הנה חודש מחר, ואנוכי ישוב אשב עם המלך לאכול, ושלחתני ונסתרתי בשדה עד הערב השלישית. אם פקוד יפקדני אביך, ואמרת, נשאול נשאל ממני דוד לרוץ בית לחם עירו, כי זבח הימים שם לכל המשפחה. אם כה יאמר, טוב שלום לעבדך, ואם חרו יחרה לו, דע כי חלתה הרעה מעמו. ועשית חסד על עבדך, כי בברית אדוני הבאת את עבדך עמך, ואם יש בי עוון, המיתני אתה, ועד אביך, למה זה תביאני? ויאמר יהונתן, חלילה לך, כי אם ידוע אדע כי חלתה הרעה מעם אבי לבוא עליך, ולא אותה אגיד לך. ויאמר דוד אל יהונתן, מי יגיד לי, או מה יענך אביך קשה? ויאמר יהונתן אל דוד, לך ונצא השדה, ויצאו שניהם השדה. ויאמר יהונתן אל דוד, אדוני אלוהי ישראל, כי אחקור את אבי כעת מחר השלישית, והנה טוב אל דוד, ולא אז אשלח אליך וגליתי את אוזניך. כה יעשה אדוני ליהונתן, וכה יוסיף, כי יטיב אל אבי את הרעה עליך, וגליתי את אוזניך, ושלחתיך, והלכת לשלום, והיא אדוני עמך, כאשר היה עם אבי. ולא עם עודני חי, ולא תעשה עמדי חסד אדוני ולא אמות. ולא תחריט את חסדך מעם ביתי עד עולם, ולא בהחריט אדוני את אויבי דוד איש מעל פני האדמה. ויכרות יהונתן עם בית דוד, וביקש אדוני מיד אויבי דוד. ויוסף יהונתן להשביע את דוד באהבתו אותו, כי אהבת נפשו אהבו. ויאמר לו יהונתן, מחר חודש, ונפקדת כי ייפקד מושבך, ושילשת תרד מאוד, ובאת אל המקום אשר נסתרת שם ביום המעשה, וישבת אצל האבן האזל. ואני שלושת החיצים צידה אורה, לשלח לי למטרה. והנה אשלח את הנער, לך מצא את החיצים. אם אמור אומר לנער, הנה החיצים ממך והנה, כחנו ובואה, כי שלום לך, ואין דבר חי אדוני. ואם כה אומר לעלם, הנה החיצים ממך והלאה, לך כי שלחך אדוני.
והדבר אשר דיברנו אני ואתה, הנה אדוני בני ובנך עד עולם. ויסתר דוד בשדה, ויהי החודש, וישב המלך אל הלחם לאכול. וישב המלך על מושבו, כפעם בפעם אל מושב הקיר, ויקום יהונתן, וישב אבנר מצד שאול, ויפקד מקום דוד, ולא דיבר שאול מאומה ביום ההוא, כי אמר מקרה הוא, בלתי טהור הוא, כי לא טהור. ויהי ממוחרת החודש השני, ויפקד מקום דוד, ויאמר שאול אל יהונתן בנו, מדוע לא בא בן ישי, גם תמול, גם היום אל הלחם? ויען יהונתן אל שאול, נשאול נשאל דוד מעמדי עד בית לחם. ויאמר שלחני נא, כי זבח משפחה לנו בעיר, והוא ציווה לי, אחי, ועתה אם מצאתי חן בעיניך, אם מלטנה ואראה את אחי, על כן לא בא אל שולחן המלך. וייחר אף שאול ביהונתן ויאמר לו, בן נעבת המרדות, הלא ידעתי כי בוחר אתה לבן ישי לבושתך ולבוש את ערוות אמך. כי כל הימים אשר בן ישי חי על האדמה, לא תיכון אתה ומלכותך. ועתה, שלח וקח אותו אלי, כי בן מוות הוא. ויען יהונתן את שאול אביו ויאמר אליו, למה יומת? מה עשה? ויתל שאול את החנית עליו להכותו, וידע יהונתן כי חלה היא מעם אביו להמית את דוד. ויקום יהונתן מעם השולחן בוחורי אף, ולא אכל ביום החודש השני לחם, כי נעצב אל דוד, כי הכלימו אביו. ויהי בבוקר, ויצא יהונתן השדה למועד דוד, ונער קטון עמו. ויאמר לנערו, רוץ מצאנה את החיצים אשר אנוכי מורה. הנער רץ, והוא ירה החצי להעבירו. ויבוא הנער עד מקום החצי אשר ירה יהונתן, ויקרא יהונתן אחרי הנער ויאמר, הלא החצי ממך והלאה. ויקרא יהונתן אחרי הנער, מהרה חושה אל תעמוד, וילקט נער יהונתן את החיצים, ויבוא אל אדוניו. והנער לא ידע מאומה, אך יהונתן ודוד ידעו את הדבר. וייתן יהונתן את כליו אל הנער אשר לו, ויאמר לו, לך, הווה העיר. הנער בא, ודוד קם מאצל הנגב, וייפול לאפיו ארצה, וישתחו שלוש פעמים, וישקו איש את רעהו, ויבכו איש את רעהו, עד דוד הגדיל. ויאמר יהונתן לדוד, לך לשלום, אשר נשבענו שנינו אנחנו, בשם אדוני לאמור, אדוני יהיה בני ובנך, ובן זרעי ובן זרעך, עד עולם.